בוקר טוב, מה שלומכם? אלופים, אלופות, ברוכות וברוכים באים למועדון הולמס פלייס, כאן בשבעת הכוכבים. אני מארח אתכם, שמי ניקולס, ואנחנו נעשה היום שיעור בבניית עצם. אנחנו נעבוד היום עם משקוליות, אם יש לכם בבית, או אם יש לכם בקבוקי מים קטנים של חצי ליטר, זה גם מעולה, או קופסאות שימורים. אנחנו נחלוץ נעליים. בבקשה, רק אם אתם עובדים עם קופסאות שימורים, לנגב אותם, שלא יחליקו לנו מהידיים, לא יפלו על כף הרגל, זה לא נעים, גם על המשקוליות. אנחנו נעמוד על המזרן, המשקוליות על הרצפה למטה. אנחנו נמתח, להדק את כפות הרגליים, להדק כתפיים לאחור, סנטר למעלה. אנחנו נתחיל בנשימות, לקחת אוויר ולהוציא אוויר, נעלה למעלה את הידיים, למתוח למעלה גבוה גבוה לתקרה ולקחת אוויר, לדחוף את הידיים כתפיים לאחור, להוציא אוויר למעלה, לשאוב את הבטן ולקחת אוויר לאחור, לפתוח סנטר ולהוציא אוויר למעלה, לקחת אוויר ולהוציא, מעולה. למתוח את הידיים, להוציא אוויר, לשאוב את הבטן. להוציא. עוד חמש כאלה. לפתוח כתפיים, להוציא אוויר למעלה, ועוד ארבע. עוד שלוש. עוד שתיים. עוד אחד, נעלה, לקחת אוויר, להוציא למעלה, להישאר, יד ימין יורדת למטה, שמאל מעבר לראש, למתוח ולקחת אוויר, מעבר לראש, ימין, שמאל למטה, לכופף את רגל שמאל, לקחת אוויר ולהוציא. קצת יותר קצב בתנועה זורמת, מצד לצד. שתיים, מעולה. שלוש. ארבע, לקחת תוך כדי תנועה, להוציא אוויר למטה. לנשום. עוד ארבע כאלה ו... דאון. שלוש. שתיים. עוד אחד, לפרוס ידיים, לקחת אוויר, להוריד ידיים, כתפיים, לסובב לאחור, המון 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 כוח לאחור, לקחת אוויר, לשחרר, להוציא אוויר לפנים. לאחור, לקחת אוויר, ולהוציא למטה ולמעלה, לקחת אוויר לאחור ולמטה, עוד פעמיים. לפרוס ידיים, לקחת אוויר, ועכשיו לסובב את בית החזה, מבט עוקף, בית החזה, לסובב את הידיים, לסובב את האגן, עוד לסובב, שתיים, אחד, לקחת אוויר, ולסובב את הצד השני, שתיים, אחד, וחזרה, לקחת, ולהוציא, שתיים, עד הסוף, אחד, ולקחת, ולהוציא תוך כדי סיבוב, כמו בורג, לשחות, כמו מגבת, את הגוף, יפה, את עמוד השדרה. להוציא, שתיים, אחד, עוד פעם אחת, לקחת אוויר, להוציא, וחזרה, לשחרר את הידיים, לשחרר את הכתפיים, להדק את כפות הרגליים, למתח, לקחת אוויר, לדחוף את הידיים למעלה, גבוה, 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 ועכשיו, לשלוח את הידיים לפנים, את הישבן לאחור, אנחנו נעצר במרכז. לדחוף את הידיים עוד לפנים, לדחוף את הידיים למעלה, נעלה למעלה, גבוה, שתיים. אחד, להניח את הידיים על עצם האגן, עצם הזנב, את האגן לדחוף קדימה, בית חזה לתקרה, שתיים. אחד, חזרה. לקחת אוויר, לפתוח, ידיים להניח על הרגליים, לנשימה עמוקה ולהוציא. סנטר לבית החזה, גב עגול, שלוש, לרדת, שתיים,
אחד, לקחת אוויר, אנחנו נעשה את זה עוד פעם אחת, לפרוס ידיים בתנועה אחת, נעלה למעלה, להדק את הידיים, לדחוף את הידיים קדימה, גב ישר, שלוש, שתיים, אחד, נעלה למעלה, לפרוס ידיים, להניח ידיים על עצם האגן, עצם הזנב, שלוש, שתיים, אחד, לפרוס ידיים, להניח על הרגליים, ללחוץ אותם, גב עגול, לרדת למטה, שלוש, שתיים, אחד, נעלה למעלה. מצוין. ושלא חם לנו יותר מדי, כי בדיוק נגמר החימום. כן, זה בדיחה. לא, כן. אנחנו ניקח, זה הזמן, אנחנו ניקח את המשקוליות שלנו, בקבוקי המים או הכדורים, אני משתמש בכדורי כוח של קילו. אתם יכולות עם הבקבוקי מים, עם המשקוליות של קילו, חצי קילו. כמו שאמרתי, גם אפשר עם לעבוד עם קופסאות שימורים של 500 גרם. בעצם אנחנו נעמוד זקוף, מרפקים סגורים, לקחת אוויר ונעלה את שני ידיים לכתפיים ולהוריד. להוציא אוויר רק עם כפות הידיים עולות ויורד, ויורדות. מרפקים נעולים, בטן הסופה, ישבן מקובץ, להוציא אוויר. 20 שניות, סך הכל, עוד שרנו עוד 10. מצוין, רק את זה. עוד 3, 2, 1, לפרוס ידיים, לקחת אוויר, ועכשיו את שני ידיים נעלה, ללחוץ את שני ידיים למעלה, להדק את המשקולות אחת לשנייה, את הכדורים למעלה, את בקבוקי המים, ולהוריד למטה, להרחיק חזרה. לקחת אוויר, נעלה למעלה, לדחוף, וחזרה. מצוין. נעלה למעלה את שתי ידיים, ללחוץ משקולת למשקולת, כדור אל כדור, בקבוק אל כבור, כדור ונרד למטה. ועוד 10 שניות, ללחוץ, 2, לקחת אוויר, ולעלות, ללחוץ, 3, 4, מצוין. שתי ידיים, 5, ללחוץ. עוד 4. להוציא אוויר, עוד 3, עוד 2, עוד 1, להישאר למעלה, לקחת אוויר, נרד למטה, נשחרר את הכתפיים. עשינו שני תרגילים, בואו נוסיף את תרגיל מספר 3, לשחרר את הכתפיים, לנער. זוכרים? זה התרגיל 1, יפה, וזה התרגיל 2. אנחנו נשארים למעלה. להצמיד משקולות אחת לשנייה, כדורים אחת לשנייה, בטן אסופה, ראש נכנס בין הידיים, את שני הידיים מרפקים צמודים, אנחנו ניקח לאחור, אנחנו ניגע בשכמות ונעלה למעלה, להוציא אוויר. מצוין, לאחור, מרפקים צמודים, לא להוריד צנטר, נעלה למעלה. מצוין. לחייך, כן. להצמיד מרפקים, להוציא אוויר למעלה, 10 שניות, עוד 4, 3, 2, 1, לאט לאט אנחנו נרד למטה, לשחרר את הידיים, לשחרר את הכתפיים. 3 תרגילים שאנחנו הולכים עכשיו לחבר ביחד. לחבר אותם ביחד, מצוין למשך 60 שניות. כן. לא מסובך, אנחנו נעמוד זקופים, יפה. 60 שניות מתחילות עכשיו, וידיים לכתפיים להצמיד, נעלה למעלה, לשתיים לאחור,
ונעלה למעלה. ולפתוח ידיים, ושוב מרפקים כל הזמן סגורים, אחת לשנייה. לא להוריד צנתר, נעלה למעלה, לקחת אוויר למטה, לפרוס ידיים, מצוין, ואפ למעלה. לאחור, לא להוריד צנתר, למעלה, לקחת אוויר, מצוין, אפ, לאחור. חצי דקה, 30 שניות נשאר לנו, חצי דרך, לא לפתוח מרפקים, מאוד מאוד חשוב. לשמור מרפקים סגורים, בטן אסופה, לא להתנדנד, 20 שניות. לחייך, כן, לנשום המון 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 חמצן, להוציא אוויר כל פעם שהידיים עולות למעלה, לקחת אוויר כשהידיים למטה, ולהוריד, ועוד 10 שניות. יש לנו המון המון פה לגוף עליון, עוד 3, 2, 1, אחרון. מצוין. נשחרר את הכתפיים. מצוין. עשינו 1, 2, 3 תרגילים, ואחר כך חיברנו אותם ביחד. מה שלומכם? מצוין, איזה כיף. אז לחייך, חיוך גורם להתאוששות מהירה יותר, ריקאברי, הכתפיים פחות כואבות. מוכנות? מוכנים? רצף חדש. אנחנו נפרוס את הידיים. תרגיל ראשון, שימו לב שכאן הידיים כפופות, מרפקים בגובה הכתפיים, לקחת אוויר, אנחנו עכשיו נפגיש את המשקולות, את הכדורים ואת המרפקים חזק, לפתוח וליישר. שימו לב שהמרפקים בגובה הכתפיים. סך הכל 20 שניות, 2. מצוין. להוציא אוויר עכשיו חזק, להצמיד, לקחת אוויר, לפרוס. עוד 10 שניות, לא להוריד מרפקים. לפרוס, מצוין, לשמור, להוציא עכשיו חזק. 5, 4, 3, 2, 1, ולאט לאט נרד למטה, לשחרר את הכתפיים מצד לצד. לנשום, להסדיר נשימה. תרגיל דומה. ממשיך מהתרגיל הראשון, זוכרות? מכאן. ועכשיו אנחנו נוריד את המרפקים מקבילות לרצפה. לקחת אוויר ונעשה את התנועה הבאה, אותו דבר, לפנים, ללחוץ את המשקולות אחת לשנייה ולפתוח וליישר. מצוין. לחופף וליישר לפנים, ללחוץ את המשקולות אחת לשנייה. ומצוין, לפרוס לצדדים וליישר, ולהוציא, ללחוץ. מצוין, לא ללחוץ, חזק, 10 שניות. לקחת אוויר, ושוב, לכופף, ללחוץ קדימה, חזק, עוד 5 שניות. וללחוץ, 2, עוד 1 אחרון, עוד 1 אחרון. ללחוץ קדימה חזק, 2, 1, מצוין, ולהוריד. נשחרר את הכתפיים. מה שלומכם? מצוין? כיף. איזה כיף. תרגיל מספר 3. תרגיל ממש ממש כיף, קל, פשוט, אבל לא פחות חשוב. אנחנו נניח את המשקולות, את הכדורים, את הקופסאות שמורים, נתפוס אותם בידיים, כפות הידיים כלפי אל התקרה, ואנחנו נחבק את הגוף כף יד שמאל מעל כף יד ימין, ולפתוח מרפקים החוצה, לפתוח, סליחה, כפות ידיים
מרפקים סגורים חזק, לפתוח, לסובב את הידיים לאחור, ועכשיו לחבק, הפעם שמאל למטה, ולפתוח מרפא, לפתוח ידיים החוצה, מרפקים צמודים ופנימה. יפה. רוטציה של הכתף, פנימה והחוצה. כל פעם אנחנו בחיבוק מחליפים את היד שעולה למעלה. לפתוח 10 שניות, חזק. להצמיד, מאוד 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 חשוב, לא לפתוח מרפקים, לא להרחיק אותם, לא להרחיק את המרפקים מבית החזה. 3, 2, ו-1. מצוין, לחבק פעם אחרונה ולשחרר. לשחרר את הידיים, לשחרר את הכתפיים. בואו נשחרר. מצוין. מוכנים? מוכנות? 60 שניות, אנחנו נתחיל את הרצף של תרגיל מספר 4, 5 ו-6. בטן אסופה, ישבן מקובעת, גב זקוף, לקחת אוויר. אנחנו מתחילים בלאשר את הידיים. מוכנות ולחופף, לשמור את המרפקים, צמודים, זה רצף. ליישר קדימה. אחד, יפה. לפתוח, ליישר, מצוין. נרד למטה, להזכיר, יפה. אחד, שתיים, יפה. לחבק חזק, לפתוח ידיים למעלה. כמו ריקוד, יפה. לחופף ו... ללחוץ. ללחוץ חזק. ולחבק. לפתוח. חזרה להוריד. ושוב. לחבק חזק, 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 חזק את הידיים. לפתוח. להוריד כאן ידיים. לסגור פעם אחרונה. ליישר, לרדת, ידיים אמצע הדרך, לחבק, לפתוח חזק, לחבק חזרה, לפתוח, ליישר את הידיים ולהוריד. מצוין, לסובב את הכתפיים. סיימנו עם פלא גוף עליון בעמידה. נעשה קצת פלא גוף תחתון. פיסוק על ברגליים, מוכנות? הידיים עם המשקוליות שלנו, עם הכדורים, בקבוקים, מה שלא יהיה, עם המשקל שלנו, כאן מתחת לסנטר. להחזיק. יפה. לכופף בטן, לכופף פרקיים, לכווץ בטן ישבן, ואנחנו יושבים למטה. לשבת נמוך, לקחת אוויר ונעלה למעלה. לכווץ בטן ישבן, ניקח את האגן קדימה ונשב למטה. ונעלה. ממש לגלגל את האגן, לנסות לשבת כמו על ספסל נמוך עד שהמרפקים נוגעים בברכיים, ונעלה. לשמור כמה שיותר את השכמות, את הכתפיים לאחור. גב זקוף, לרדת, מבט קדימה, לחייך כשעולים למעלה, לקחת אוויר למטה. ולעלות, לא למהר. 5, לגלגל, לשבת למטה. לעלות, לכווץ ישבן חזק אגן קדימה. 6, לדחוף מהרגליים אגן קדימה. 7, לדחוף, להוציא אוויר, לכווץ חזק. 8, ו... תשע. עשר, עוד אחד. למעלה, לפתוח ידיים, לפתוח רגליים, חזק חזק בפיסוק רחב. פיסוק רחב. להצמיד את הידיים, המשקולות שלנו כלפי אחת לשנייה. ועכשיו לגלגל את האגן לאחור, לכופף ברכיים. ידיים ישרות, אנחנו יורדים למטה, גב זקוף, כתפיים לאחור. גב זקוף, אנחנו יורדים למטה ישר, למטה. שולחים את הידיים, המשקולות.
לבין הרגליים, להוציא אוויר, לדחוף עם הרגליים, להעלה את הידיים למעלה, לכווץ ישבן חזק, ידיים ישרות, לקחת אוויר ולאט לאט לכופף ברכיים, ידיים יורדות לאט למטה, מעבר לרגליים, להוציא, לדחוף עם הרגליים, לכווץ ישבן, נעלה את הידיים למעלה. נשתמש בידיים כמו מנוף, לשבת, להוציא אוויר בטן הסופה, לדחוף את האגן למעלה. שלוש, מצוין. לשבת נמוך ואפ. ארבע, מעולה. ו... אפ. חמש, ו... גב זקוף, ולהוציא, שש, מעולה, עוד ארבע, וידיים ישרות, מעבר הרגליים, לקחת תנופה, נעלה למעלה, לכווץ ישבן, שבע, לדחוס, שמונה, ומצוין, תשע, עוד אחד, עשר, מעולה. נאשר את הידיים, לפרוס אותם מרגל לרגל. לחייך מרגל לרגל. להעביר משקל. התרגיל הבא הוא תרגיל שהוא קצת טיפה יותר קשה, כי הוא מקשה לנו על הנשימה, על צריכה של חמצן. אנחנו עושים אותו 30 שניות סך הכל. אם במהלך התרגיל אתם מרגישות, מרגישים קצת סחרחורת, בלקאוט, לאט לאט לקחת אוויר, לעלות למעלה ולחכות לנו. אבל מי שמצליח להחזיק, זה תרגיל מעולה לשרי התאומים. מוכנות, פיסוק רחב, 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 רחב. רגע, יש לנו פה אפצ'י כזה. מצוין. מוכנות? סורי על זה. מוכנות? מוכנים? יס. לכופף טיפה ברכיים, להניח את הידיים על הברכיים ונרד למטה, להניח מרפקים עכשיו על הברכיים, ישבן לאחור, גב זקוף, תיקחו את השכמות לאחור, את השכמות תצמידו אחת לשנייה, את הכתפיים תצמידו אחת לשנייה לאחור, כמה שיותר תשמרו עליהם. ועכשיו, בלי להעביר משקל, אנחנו רק נעלה את כף רגל שמאל, ללחוץ עם מרפק שמאל, חזק חזק, להתנגד, לרדת, ואת כף רגל ימין, 30 שניות, כף רגל שמאל, אנחנו לוחצים את המשקולות, אחת כנגד השנייה, את הידיים, אחת כנגד השנייה, ימין ושמאל, 20 שניות, להוציא אוויר, כשהכף רגל עולה, לקחת אוויר כשכף רגל יורדת. אין מצב ששני כפות הרגליים באוויר ביחד, ברגע שאחת יורדת למטה, השנייה עולה למעלה. 10 שניות, ללחוץ עם המרפק, חזק, להתנגד לרגל, עוד 5, 4, 3, 2, 1, להניח ידיים, לדחוף למעלה. ואת השחרור שאנחנו נעשה באמצעות תרגיל מעולם הטאי צ'י, לכופף טיפה ברכיים. יד ימין למרכז שלנו תופסת, יד שמאל, מבט אל יד שמאל, להעביר משקל לרגל שמאל, למתוח את הגוף, להעביר עוד משקל, ועכשיו לקחת אוויר, לגלגל את יד שמאל מבפנים, מיגול פאנק שווי, ולהחליף. מצוין, לחייך ולהעביר משקל, למתוח ולהוציפה. אפ, סיבוב למרכז, למתוח, לשבת נמוך ואפ, לקחת אוויר, משקל מרגל לרגל, מצוין. דרך המרכז, אפ, לסובב, אפ. אפ, לסובב פאנג, שווי פה, עוד אחד, אחרון, ונעלה למעלה. לשמור על פיסוק חזק ברגליים, לשמור, תרגיל אחרון, אנחנו יורדים למזרן. מוכנות? מוכנים?
חיוך, כן, מחייך. מה אכפת לכם? אף אחד לא רואה. גם אני לא. אתם לבד. ולקחת אוויר מצוין בטן, לקופף ברכיים, לשבת. להניח מרפקים על הברכיים, אבל הן לא נשארות שם. כל המשקל עכשיו על כל כפות הרגליים, יפה, אם אפשר להרחיק עוד את הרגליים אחת מהשנייה, תעשו את זאת. ועכשיו תכניס את המרפק פנימה לתוך הברך, לתוך הירך, סליחה, לתוך הירך, פנימה, פנימה. לשבת יותר נמוך, ללחוץ את הידיים אחת לשנייה, ועכשיו 30 שניות ללחוץ את הברכיים פנימה, להתנגד עם המרפקים, ועכשיו ללחוץ את המרפקים החוצה לירכיים, להתנגד עם הירכיים. 30 שניות לתרגיל כמו הקודם, אם אתם מרגישות, מרגישים חוסר בחמצן, לעלות למעלה לחכות. ועכשיו ללחוץ ברכיים, להתנגד עם המרפקים ומרפקים החוצה, ללחוץ 20 שניות. ללחוץ ולפתוח, ללחוץ ולפתוח. עוד 10, 9, מצוין, 8, חזק עם כל הכוח, 7, 6, 5, 4, 3, עוד 2, עוד 1, להחזיר מרפקים לברכיים, להניח כפות ידיים על הברכיים, נעלה למעלה. לקחת אוויר מרגל לרגל, נחייך להסדיר נשימה, עוד 3, 2, 1, דחיפה קלה ומצוין. לשחרר את הרגליים, וסיימנו בחלק העליון והחלק התחתון בעמידה. אנחנו נניח את המשקולות לידינו בצדדים, מצוין, אנחנו נעבור לעמידת 6. בעמידת 6, מצוין. כפות הידיים מתחת לכתפיים, צבא ארוך גב ישר. נעבוד קצת על הבלנס שלנו. אנחנו ניישר את יד שמאל ואת רגל ימין, ישר. לקחת אוויר, נביא מרפק אל הברך. ליישר ולפתוח החוצה יד ורגל, קצת החוצה להוציא חלון, ועכשיו פנימה. לפתוח החוצה. ו... מצוין. 5, חצי דרך, לפתוח החוצה, לקחת אוויר, להוציא בכניסה פנימה, לקחת... 6. מצוין. 7. למתוח החוצה, להוציא אוויר. 8. 9. עוד אחד, עוד אחד. אחרון. להוריד. ליישר. מצוין. נעלה לברכיים, לשחרר את כפות הידיים. לחייך? כן. וחזרנו. צד שני. גב זקוף, כפות ידיים, יפה, מתחת לכתפיים. פיסוק קל בברכיים. ניישר את יד ימין ואת רגל שמאל, פוינט ופוינט. לקחת אוויר יציב ולהוביל את המרפק פנימה. ליישר ולהוציא מרפסת יד ורגל. לשמור עליהם באותו גובה. חזרה, להוציא אוויר כניסה פנימה. ומצוין. 3, 4, 5. חצי דרך עברנו. 6, 7. 8, מצוין. 9, עוד 1. 10, להוריד יד, להוריד רגל, נעלה למרפקים.
ונשחרר את הכתפיים, נשחרר את שורש כף היד, לחייך, כן. בוקר טוב, לחייך, לחייך, להתעודד. יש לנו הקלות, איזה כיף. אפשר לצאת, לטייל, כמובן לשמור עדיין על מסכה, על ניקיון של ידיים, אבל אפשר לצאת לטייל. לא להיות סגורים בבית. מכאן בעמידת שש, קצת לחץ, מצוין. פלקס ברכבות הרגליים. אנחנו הולכים לעשות דחיסה על כפות הידיים, על הכתפיים, וכמובן גם הבטן הולכת לעבוד נורא נורא חזק, ממש ממש חזק. זה נקרא פלנק סיקסט, פלנק מעמידת שש. לקחת אוויר למשך 10 שניות, אנחנו ננתק את הברכיים 2 סנטימטר להחזיק. 10, 9, 8, מבט למזרן, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. פיסוק ברגליים, ישבן לאחור פוינט, נשלח את הידיים לפנים, את הידיים עוד ללחוץ לרצפה, 3, 2, 1. נעלה למעלה. פלקס בכפות הרגליים. מבט למזרן, נעשה את זה עוד פעמיים. לקחת אוויר ושתי בברכיים, 2 סנטימטר להחזיק. זהו. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. פיסוק. פוינט, ישבן לאחור, ידיים לפנים. 5, 4, 3, 2, אחד, מצוין. חזרנו. פעם אחרונה, פלקס בכפות הרגליים, מבט למזרן, לקחת אוויר, ברכיים, 2 סנטימטר להחזיק. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, מצוין. לפוינט, ישבן לאחור, ידיים לפנים. לנשום, לנשום, לנשום. 5, 4, 3, 2, מעולה, 1, חוזרים, ואנחנו עוברים מכאן אל הצד, לעבוד על פלא גוף תחתון, ועדיין קצת חיסה על הכתף, בית חזה למעלה, שתי הרגליים ישרות לפנים, אנחנו לוקחים את היד עם המשקולת, אנחנו מניחים את היד עם המשקולת על הרגל העליונה. בית חזה עולה למעלה יפה, להזדקף, לחייך, כן, אושר. נעלה את הרגל העליונה טיפה בפוינט, ונתחיל לייצר מעגלים. יפה. 15 שניות לצד אחד, כאשר היד עם המשקולת שלנו לוחצת למטה את הרגל. עוד 5. 4, לצד 1, 3, להתכונן, 2, 1, וצד שני, 15 שניות, לצד השני. לחמם את מפרק הירך. עוד 5, 4, 3, 2, 1, להוריד, להזדקף, 5, מוכנות, 4, 3, 2, 1. לנתק את הרגל, ללחוץ את היד עם משקולת, להביא ברך לבית החזה ולאשר את הרגל לאחור. ולהביא ברך לבית החזה, ללחוץ עם היד עם הרגל למטה, לא להוריד. לא להוריד את הרגל, ללחוץ יותר חזק, יש לנו 30 שניות. יפה, ללחוץ חזק, 20 שניות. ללחוץ. עוד 10. יד חזקה, יד חזקה לוחצת למטה. עוד 5. 4. 3.
שלוש, שתיים, עוד אחד, להוריד, להזדקף, ללחוץ עם הרגל למטה, חזק, חזק, נעלה למעלה, ועכשיו היד גולשת לאורך הרגל למעלה ויורדת למטה, לוחצת כל הזמן את הרגל, 30 שניות, עוד 15 שניות. ללחוץ חזק את הרגל, לגלוש עם המשקולת על הרגל. עוד 5, 4, 3, מעולה. 2, 1, מצר. לקחת אוויר, להניח את היד עם המשקולת, ללחוץ, נעבור דרך המרכז. אתם יודעים? יודעות? כן? לאן? כן. לצד השני. מצוין. מרפק מתחת לכתף, יפה, לעבוד עם בטח הזה, בטח הזה עולה למעלה, מתרחק מהמזרן, מתרחק. שתי הרגליים ישרות, טיפה קדימה, חיוך על השפתיים, אנחנו ניקח, כן, נחייך. יד עם משקולת, להניח על הרגל, ללחוץ עם היד עם המשקולת את הרגל חזק, ננתק את הרגל חזק פוינט, ונצר 15 שניות לצד אחד. יפה. לא משנה איך הוא נעשה את שני הכיוונים, לא משנה לאיזה צד. תבחרו צד, תעשו עוד 10 שניות, אבל מה שחשוב, ללחוץ חזק חזק עם היד למטה, לא להיפה, לא לוותר. עוד 5. 4, 3, 2, 1, סוויט, צד שני, ו-15 שניות לצד השני. כל הזמן הזה לא לשקוע עם בטח הזה למטה. עוד 5, 4, 3, 2, 1, מצוין, להתרומם. ושוב, נתקן עם בטח הזה, חיוך לשפתיים, יס. מוכנים? מוכנות? ללחוץ עם המשקולת את הרגל. נעלה את הרגל למעלה בגובה הגן. פלקס, לקחת אוויר 30 שניות. בערך לבטח הזה וליישר בפוינט. פלקס, לדחוף את הרגל. לדחוף את הרגל למטה. ללחוץ. ללחוץ, חזק. 20 שניות, ladies, קדימה, boys, מצוין. לא לוותר, לא להוריד את הרגל למטה. להמשיך, גם אם כואב, גם אם נתפס, להמשיך. עוד 10 שניות, זה הכל. 7, 6, 5, ללחוץ חזק, 4, 3, את פני האדמה. 2, 1, מנוחה קלה, יפה, להימתח עם בטח הזה, לעלות, יפה, להתנתק מהמזרן, ללחוץ חזק חזק עם היד עם המשקולת את הרגל, תשענו טיפה לאחור, זה מקל, לא על עצם האגן, יפה. ועכשיו, להרים את הרגל, יד לוחצת למטה, גולשת על הרגל למטה, ועולה למעלה, להוציא אוויר, לקחת אוויר למטה. זה היה לנו 30 שניות. מצוין. עוד 15 שניות סך הכל. וללחוץ. ללחוץ את הרגל חזק. עוד 5. 3. 2. 1. מצוין. איזה אלופים. איזה אלופות אתן. מצוין. אנחנו דרך המרכז, עוברים לשכב על הגב שלנו, אנחנו ניקח את המשקולות לידינו, מוכנים? מוכנות? נפרוס את הידיים למעלה עם המשקולות שלנו. הפעם תשימו לב שהידיים עם המשקולות הם לא מעל הראש, הם מעל בית החזה וטיפה הצידה. יפה,
יפה, מעל הכתפיים. רגליים אנחנו נכופף, עקבים בגובה ברכיים. אנחנו נתחיל בתרגיל אסימטרי, אנחנו נשלח את יד שמאל לאחור. לא לגעת ברצפה כמעט, סנטימטר צפה באוויר, ואת רגל ימין אנחנו ניישר סנטימטר באוויר, לא לגעת, ולהחליף. קואורדינציה, לקחת אוויר, ועכשיו להוציא יפה. לא לגעת ברצפה. מצוין. ליישר יד ורגל נגדית. אין צורך לקחת את היד העליונה יותר מדי לכיוון הרגל. עוד 30 שניות. להוציא אוויר כל פעם שהיד יורדת למטה. לקחת אוויר כשהיד עולה, או הפוך כי זה אסימטרי. לנשום, העיקר לנשום. 20 שניות. עוד 10 שניות, בנים בנות, להחזיק. 3, 2, 1, לכופף, רגליים, ידיים, לנוח, להסיב את הידיים, משקולות על השרעפת, בכוונה. אני רוצה שתרגישו את ההתנגדות של המשקולות של בקבוקי המים על השרעפת, מתחת לחוליה האחרונה של השרעפת. לא ללחוץ את הידיים, רק להניח את המשקולות על השרעפת ולנשום. זה הכריח אתכם לקחת יותר אוויר. מצוין. ידיים עולות למעלה. נעשה את התרגיל הבא, אנחנו נעשה תרגיל מאוד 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 דומה למה שעשינו מקודם, רק שהרגליים יהפכו להיות מנופים מאוד מהידיים, והרגליים יהפכו מנופים להיות ארוכים, כי אנחנו נעבוד איתם ביחד. זה אומר שאנחנו ניישר גם את הידיים וגם את הרגליים ביחד עד הרצפה. ובחזרה אנחנו ניגור אותם קרוב לרצפה ונעביר. אז פעם ראשונה אני רוצה שתסתכלו עליי, ואחר כך אנחנו נעשה עוד 10 פעמים. כמובן, למי שיש בעיות גב, פריצת דיסק, אוסטאופורוזיס, לעבוד עם רגליים כפופות, או לא לעבוד עם הרגליים בכלל, רק עם הידיים. מוכנים? מוכנות? רגליים ב-90-90? המתחיל מתחיל בצורה כזאת, שאנחנו שולחים את הידיים ואת הרגליים עד הרצפה, ועכשיו מנתקים טיפה מסביב, שולחים את הידיים, הרגליים, סוגרים ועולים למעלה חזרה. יש? יחד איתי? מוכנות? מוכנים? לקחת אוויר, לפרוס ידיים, רגליים, קרוב לרצפה, מסביב. ולעלות למעלה. זה היה אחד. ולפרוס, לקחת אוויר ולהוציא אוויר, סיבוב ולמעלה. לקחת אוויר מסביב, סיבוב ולהוציא אוויר למעלה, חזק עם בטן אסופה, מצוין. לקחת אוויר לאט ולהוציא, שלושת רבעי סיבוב, להוציא בטן אסופה חזק, ידיים עולות ורגליים כופפות, ארבע, מצוין. מסביב. חמש, מצוין, ו... שש. מסביב. שבע, עוד שלוש. לקחת מסביב. עוד שתיים, זה שמונה, מצוין, ולא לוותר. מסביב. תשע, עוד אחד. עוד אחד, לפתוח מסביב, שלושת רבעי סיבוב, לכופף, להניח לאט לאט רגליים,
להניח משקולות עם הידיים על השרפת, לנשום. לנשום. בינתיים אנחנו נצמיד את הרגליים אחת לשנייה ואת העקבים קרוב לישבן. לחייך, לנשום, להסדיר נשימה. מי שצריך שלוק קטן של מים, זה הזמן. משקולות עדיין על השרעפת, נשימות עמוקות. מצוין. אנחנו נעלה את הידיים, תרגיל נוסף למעלה. כף יד מול כף יד, משקולת מול משקולת, ושוב, לא להניח יפה את הידיים מעל הראש. יפה, להניח אותם מעל בית החזה. הרגליים להניח קרוב קרוב לישבן, ישבן למטה, ידיים למעלה. ידיים ישרות נפרסות לצדדים, כמעט עד הרצפה, ישבן עולה על קצות האצבעות, ישבן יורד, ידיים עולות למעלה. ושוב, ידיים יורדות על קצות האצבעות, ישבן יורד ולמעלה. מצוין. יש לנו 50 שניות, ידיים, ישבן יורד, ידיים עולות. מצוין. לקחת אוויר כשהידיים יורדות, להוציא אוויר כשהידיים עולות. לקחת ולהוציא. חצי דקה ועל קצות האצבעות, חצי דקה. לקחת, נעלה עד השכמות, מצוין. חמש עשרה שניות, עוד טיפה, עוד טיפה, מאמץ, כמעט אחרון. יש לכן כוח, חמש שניות. שתיים, אחד, אחרון, להוריד ישבן, להביא את הידיים על השרעפת. לא ללחוץ עם הידיים, רק להניח את הידיים על על המשקולות ועל השרפת. מצוין, ולנשום. לנשום, לאשר את הרגליים. לקחת נשימה עמוקה, נעביר את הידיים למעלה, מעבר לראש, את המשקולות. את התרגיל הבא, בחלק הראשון, כולן יכולים לעשות. אבל מהחלק הראשון לחלק השני, במשנה זהירות. אתם מכירות את עצמכם, מכירים את עצמכם הרבה יותר טוב מכל אחד אחר. במיוחד עם בעיות גב, פריצות דיסק, אוסטאופורוזיס, את החלק השני לא מומלץ לעשות. אז לא לעשות. גם אם אתם חושבים שאתם יכולים, לעשות רק את החלק הראשון. יס. ביחד. נעלה את הידיים למעלה. להדק את הרגליים, בטן ישבן חזק, נעלה את הראש, כתפיים מבט לכיוון כפות הרגליים ולנסות לעלות עוד למעלה עד עצם הזנב, להחזיק כאן ונעשה קטנים, 10, 9, 8, להדביק את עצם הזנב, 6, 5, 4, 3, 2, 1, לאט לאט נראית את חוליות של בית החזה, כתפיים צוואר, ידיים עולות מעבר, יפה, מעבר לראש. רק חמש כאלה, ונעלה את הידיים, ראש, כתפיים, בית חזה, מבט לכפות הרגליים, עד עצם הזנב, וקטנים. 10, 9, 8, 7, להחזיק. 6, 5, לטפס. 4, 3, 2, 1, נרד למטה. לקחת אוויר, נעלה שוב למעלה, ראש, כתפיים, בית חזה, לטפס עד עצם הזנב ולהחזיק. 10, קטנים, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, עוד פעמיים, לקחת אוויר למטה, אני יודע, הצוואר כואב, עוד, נחזק את הצוואר, זה יפה, בשביל זה התרגיל נועד. קטנים למעלה, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, לבעיות צוואר אפשר להוריד משקולת אחת ולהניח יד אחת מתחת לצוואר, לעלות פעם אחרונה, מבט נפה, עוד 5, 4, 3, 2,
איך אני ארד למטה, ידיים מעבר לראש, עם הצוואר נעשה עיגולים קטנים, קטנים. נעשה את החלק השני, החלק האחרון. כמו שאמרתי, אוסטאופורוזיס, פריצות דיסק, כמובן, הריון, ממש לא לעשות את זה. לקחת אוויר, נעלה למעלה, ראש, כתפיים, בית חזה, לדחוף את הידיים, אפ. נעלה גב, לשבת. והתרגיל מתחיל מכאן, לקחת אוויר, ואנחנו בגב עגול, לרדת לאט למטה. לאט, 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 למטה. ידיים מעבר לראש, לקחת אוויר, למתוח את הידיים רגליים, לזרוק את הידיים קדימה בתנופה, נעלה למעלה. להיכנס לגב עגול ולרדת לאט למטה. 5, 4, 3, 2, 1, מעבר לראש, עוד 3 כאלה. לקחת אוויר, לזרוק את הידיים קדימה, ראש יפה, לעלות, להזדקף, לאט לרדת למטה בגב עגול. 5, 4, 3, 2, 1, פעמיים, לקחת אוויר, ידיים אפ למעלה, להניח גב עגול, לרדת, 5, 4, 3, 2, 1, פעם אחרונה, לקחת אוויר, לעלות אפ למעלה, להישאר. גם כל מי שעכשיו לא עלה למעלה, דרך הצד לעבור למעלה. לשבת מול המרכז, מול הבמה. יפה, למתח. יפה. תאשרו את הגב, תשענו טיפה לאחור. כולן, זה משהו שכולן יכולות לעשות. ועכשיו, לעזוב את הידיים. בטן הסופה חזק ולנשום. ורק מי שיכול, לנתק רגל, מי שיכול יכולה, עוד רגל שנייה, תרגיל אחרון, וקטנים, לנשום, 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 20 שניות אחרונות לחייך, לנשום, ידיים, בלנס, עוד 10 שניות, עוד 8, 7, 6, מצוין, 5, 4, 3, 2, 1, לטפס, להניח משקולות, להסתובב חזרה, לאשר רגליים, ולאט לאט אנחנו נרד למטה. למתוח את הידיים מעבר לראש, למתוח את הרגליים, להאריך את כל הגוף, עוד להוציא אוויר, למתוח עוד ידיים, רגליים ולשחרר. להרים ידיים, תביאו את הברכיים אליכם. יד על כל ברך, תצמידו את עצם הזנב חזק לרצפה, ובשלב הזה אנחנו נצייר מעגלים עם הידיים. נזיז את הברכיים כמו הגה. יפה. וצד שני. צד שני. עוד 3, 2, 1. תפסיקו יפה לסובב. תרחיקו עם הידיים את הברכיים החוצה. תעלו טיפה את הראש למעלה עם הידיים. תשחילו בין הרגליים. תתפסו את הקרסוליים. תצמידו את כפות הרגליים. תרדו למטה. ושוב, תצמידו את עצם הזנב לרצפה, והפעם אנחנו נתנדנד סנטימטר ימינה, סנטימטר שמאלה. תצמידו את עצם הזנב למזרן, לא לנתק את עצם הזנב ימינה שמאלה. עוד 5, 4, 3, 2, 1. להפסיק להתנדד, מצוין. נעזור עם הידיים להוריד את הרגליים לאט לאט למטה. לפרוס את הידיים לאורך הכתפיים, רגל ימין מטפסת על רגל שמאל, לשלב את הרגליים, לקחת אוויר, להפיל את שני הרגליים לצד שמאל. ועם הצוואר נעשה מן השמאל המעולה, לשחרר את הצוואר שמקודם עבדנו עליו מאוד מאוד קשה, טווח תנועה מלא, שמאלה וימינה, עד איפה הוא נפל, לא לסחוט יותר מדי את הצוואר, איפה שהוא נעצר, לעצור,
עוד שלוש. אבל שתי הברכיים, לדחוף חזק לצד שמאל. שלוש. שתיים, לשמור על הכתפיים. אחד, חזרה להוציא אוויר. לקחת אוויר שוב ולהחליף רגליים. משמאל מטפסת על ימין. לתפוס את הכתפיים חזק לרצפה. להפיל את שני הרגליים לאט לאט לצד ימין. עד למטה, יפה. ועם הצוואר, ימינה שמאלה. ימינה שמאלה, מצוין. פח תנועה מלא. שלוש, שתיים, אחד. נחזור חזרה למרכז. להוריד את הרגליים. לקחת אוויר עכשיו, נפיל את שני הרגליים שוב פעם לצד ימין, יד שמאל עולה למעלה, לעבור, לשכב על הצד, על המזרן, להביא את הראש, להניח על המרפק, על הכתף, את שני הברכיים, תביאו קרובות קרובות אליכם, את כף היד העליונה, את כף היד העליונה תניחו על המזרן, ועכשיו תצמידו את המרפק אל השרעפת. זוכרות איפה השרעפת? נמצאת בחלק התחתון של בית החזה. יפה. בין הבטן לבית החזה. תצמידו את המרפק חזק. תישענו אפילו עם בית החזה על המרפק. תעצמו עיניים. ותקחו נשימה עמוקה. תרגישו שהבטן עם השרעפת דוחקות את המרפק החוצה ולהוציא אוויר לדחוף את המרפק פנימה חזק. חזרה. עוד חמש כאלה. נשימות, להוציא. לקחת אוויר. עוד שתיים. לקחת להרחיק. עוד אחד. לפקוח עיניים. לקחת אוויר, נשימה עמוקה, נשימה עמוקה. להוציא. לדחוף עם הידיים, לעבור לישיבה. בשילוב רגליים אנחנו נתמקם על עצמות המושב שלנו. מצוין. חיוך. לקחת אוויר, להימתח, נפרוס את הידיים. להוציא אוויר, נעלה למעלה את הידיים, למעלה, גבוה, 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 גבוה. לקחת אוויר, חיוך קטן על השפתיים, תפילה גדולה בלב, שנחזור במהרה למה שהיה. להוריד ידיים למרכז, לחייך, לחיות כפיים, לכן, איזה כיף, אלופות, אלופים, תודה רבה לכם.